wet ball. כדור רטוב. זה שם המשחק. ומה? רואים, הכל קורה בתוך טרמפולינה סגורה עם רשתות. בפנים יש את השחקנים. והכל, והמזרון שהם משחקים בעצם הרצפה, זה סוג של בד, זה לא בד, זה איך זה נקרא? קיצור, בד, זה שימשונית, אבל הכל כמובן, הנה, מרטיבים מים, זורקים מים, וצריך לשחק כדורגל, יש שני שערים. כמובן שמאוד מאוד קשה לשחק כדורגל כשהכל רטוב. וואו, יפה. כל הכבוד. גברים, צוצו חוצה. וגם נצלם את זה מהצד. הנה, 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 דקה. Oh!